אז שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק מספר 14 של הפודקאסט. היום יש לנו את החלק השני של השיחה עם אמיר שטיין. אמיר, לכל מי שלא ראה את החלק הקודם או לא יודע, הוא כתב לענייני זכויות באתר שווים, ועכשיו אנחנו עושים סדרה של פרקים שבכל פרק אנחנו מסבירים על זכויות נכים בנגע של אוטיסטים בתחום אחר. בפרק הקודם דיברנו על פטור מתשלום עבור מלווה ואיך מקבלים הכרה באוטיזם במבוגרים, ובפרק הזה אנחנו מדברים על תו נכה לרכב וזכויות בלימודים על-תיכוניים. ויאללה לפרק! נראה לי נעבור לתווי נכה לרכב. כן, אז תווי נכה לרכב זה סיסו וסימחו, כמו כל דבר במדינה. קודם כל, המדינה נתנה את הסמכות למי שעושה את התווי נכה לחברה חיצונית, והם עשו איזשהו מכרז, והם נותנים איזה שקל על כל בן אדם, לא, קצת יותר, נותנים איזה 5 שקל על כל בן אדם ששולח בקשה לתו נכה. אז מה שקרה זה שככל שהבן אדם היה יותר נודניק, ככה הוא עלה יותר כסף לחברה שנותנת תווי נכה. אז מי שנודניק קיבל תווי נכה, ומי שלא נודניק לא קיבל תווי נכה. בקיצור, כמו כל דבר בערך. זה פשוט הזיה, כי יש אנשים נכים, מונשמים, חולים, לא יודע, באמת, מצבים ממש קשים, שלא קיבלו תווי נכה, ולעומת זאת אנשים שאין להם שום קושי משמעותי בהליכה או משהו כזה, פשוט יש להם אחוזי נכות והם היו ממש נודניקים, והם שלחו את הבקשה דרך חברה שאימה בתביעות או כל מיני דברים כאלה, והם כן קיבלו. אז אין לי בשום מקום קריטריון שאני יכול להגיד לבן אדם, על סמך הקריטריון הזה מגיע לך תו נכה. אני לא יכול להציג משהו כזה לאנשים, כי זה באמת פשוט סיסו וסיפרו, כמו שאמרתי, לא טוב בכלל. אבל מי שיש לו שירותים מיוחדים, שיש תסמינים של מגיעים עם אוטיזם, שיכולים לזכות בשירותים מיוחדים, אני אגיד את זה ככה בסוגריים, אפשר לדבר על זה עוד אם יהיה לנו זמן, אז מי שיש לו שירותים מיוחדים מעל 188%, זכאי אוטומטית לתו נכה. כי זה בדרך כלל מראה שלבן אדם יש תלות מאוד גדולה בסיוע של בן אדם אחר, צורך בהשגחה או כל מיני דברים כאלה שכן מזכים בתו נכה. אז ההיגיון שלי אומר לי שאם מישהו על הספקטרום והוא מאוד מאוד קשה לו עם ויסות, עם להיות בחוץ, עם אור, לא יודע, מודעות לסביבה. מודעות לסביבה, כל מיני דברים כאלה שיכולים מאוד מאוד להקשות, לצרף את זה במכתב פסיכיאטרי נלווה לבקשה לתו נכה, אולי זה יכול לעזור. כן, זה מה שההיגיון שלי אומר, אבל אין עכשיו איזשהו קריטריון מסודר שאומר למה ל-X כן נתנו תו נכה ול-Y לא נתנו. ולגבי חוקי החנייה של רכבים עם תווי נכה. בגדול, תג נכה יכול לחנות בכל מקום כל עוד הוא לא מפריע לתנועה. שזה אומר שבעצם הרבה מאוד אנשים גם רוצים תגי נכה בגלל שזה פשוט מאפשר להם לא לקבל דוחות חנייה. כן, אבל זה באמת חלק מהבלגן, וחשוב לי לתת את הקונטקסט הזה בשביל להסביר לאנשים למה כל כך קשה להשיג תג נכה. ועוד משהו להגיד, אם אתם באמת צריכים את זה בגלל קושי בוויסות, צורך בהשגחה, מודעות לסביבה, כל הדברים שצריך, אז תתעקשו. אני אגיד את זה שוב כי הם בונים על זה שאנשים יהיו מותשים מהבירוקרטיה ויוותרו, וזה נכון לגבי כל הבירוקרטיה שקשורה לזכויות נכים. אבל בגדול אין לאוטיזם זכאות לחנייה חינם במקומות, כי זה רק, יש הבדל בין תג חנייה שהוא עגלה, שיש בו כיסא גלגלים, לבין תג חנייה שהוא משולש. אז הרבה מהזכויות שיש בתגי נכה הם רק לתג נכה שיש עליו כיסא גלגלים, שזה מישהו שהוא מרותק לכיסא. אז אין זכות של חנייה בחינם, ואין זכות של נסיעה בנתיבי תחבורה ציבורית, אז זה לא כל כך רלוונטי כאילו להיכנס לזה. כאילו זה פשוט מאפשר חנייה במקום שמיועד לנכה בלי רמפה, וזה מאפשר לחנות ברוב המקומות שלא חוסמים את התנועה. ואפשר לקבל הנחה באגרת רישוי רכב. כלומר, כשעושים טסט, אז יש סכום של איזה 2,000 שקל, שאפשר לקבל פטור, אבל לא מקבלים את זה אוטומטית. ברגע שמקבלים תג נכה, צריך לשלוח בקשה באזור האישי הממשלתי, אבל זה קיים, זו זכות שגם קיימת. למיטב ידיעתי גם כל תו נכה תופס על 2 רכבים. כן,
כל תו נכה תופס לשתי רכבים, כן יש איזשהו כלל שדברים מסוימים, זכויות מסוימות חלות רק כשהנכה נמצא בתוך הרכב, אז זה גם משהו שצריך לשים לב, ויש עכשיו גם פיילוט של מנסים להילחם בזה שבעצם התגי נכים של הנכים משמשות עוד קרובי משפחה שהם לא נכים, אז יש עכשיו פיילוט של אפשר להוריד אפליקציה ולסמן מתי הנכה נמצא ברכב ומתי לא, אבל זה פיילוט וולנטרי, כאילו אף אחד לא חייב לעשות את הפיילוט הזה או להשתתף. עכשיו נראה לי נעבור לשלב הבא בחיים שלי, שזה הלימודים אקדמיים. מה הזכויות שלי במסגרת השיעורים ובמסגרת הבחינות? האם במסגרת הבחינות אני זכאית להתאמות כלשהן? אוקיי, אז קודם כל אפשר לשאול כאילו על איזה סעיף את מוכרת בביטוח לאומי, מה שדיברנו בהתחלה, אם זה 33 או 32. האמת שאני לא יודעת כל כך, יש לי 40% נכות על אוטיזם. את יודעת אם את שייכת לסל שיקום או לרווחה? אני הייתי מלווה בליווי תעסוקתי על ידי הרווחה, אז אני משערת אז שאני את- שייכת לרווחה. כן, אז פה יש באמת, זה משהו שחשוב לשים לב מיד אחרי הוועדה, כשמקבלים את הזכאות, לראות על איזה סעיף אנחנו מוכרים, כי הסעיף הזה בעצם יקבע אם אנחנו שייכים למשרד הבריאות או למשרד הרווחה, ואפשר גם אם יש התמודדות נפשית יותר רצינית, אפשר גם לקבל ועדה בין משרדית, שזה בעצם אומר שגם הרווחה וגם משרד הבריאות נותנים מענים שונים. אז בהרבה אוניברסיטאות יש פשוט סל התאמות מובנה בתוך האוניברסיטה. נגיד באוניברסיטת תל אביב, זה מה שאני מכיר, יש תוכנית יעלום, כל מי ששייך לתוכנית יעלום מקבל אוטומטית חונכות חברתית, התאמה שאפשר לצאת לשירותים כמה פעמים שצריכים במבחן, כאילו יותר פעמים של יציאה בשירותים למבחן ודברים כאלה. אז זה כאילו התאמות שהן מובנות והן משויכות אוטומטיות למי שמוכר עם אוטיזם ומגיע לאוניברסיטה. זה לא קשור להכרה ברווחה או במשרד הבריאות, כי מספיק להביא אבחון אחד, כלומר כדי לקבל את ההתאמות האלה. אבל כן אפשר לבקש גם התאמות ספציפיות לבן אדם עצמו, כלומר לא חייבים רק להסתפק בסל התאמות שהאוניברסיטה נותנת, כי יכול להיות שהם נותנים נגיד גם תוספת זמן, לא כל האנשים האוטיסטים צריכים תוספת זמן, אז כאילו אפשר לראות אם יש התאמה שתהיה לנו יותר טובה שאנחנו לא מקבלים, למשל חדר עם מיעוט משתתפים, זה לא אוטומטי, אבל אפשר לבקש את זה עם נימוק מספיק טוב מרופא, בדרך כלל פסיכיאטר. בגדול כל מה שקשור להתאמות על דברים שהם יותר נפשיים, ואוטיזם באוניברסיטה כן יושב סוג של תחת דברים נפשיים, פשוט צריך להביא מכתב שמסביר למה צריך את זה, ואפשר פשוט לבקש את ההתאמה על זה. גם בתוך האוניברסיטה יש את דיקנט הסטודנטים, שבדרך כלל כל הנושאים של התאמות בלימודים פשוט ייפול תחתיהם, אז זה באמת יותר בנושא של כאילו החונכות נגיד ממה שאני מכיר בהרבה אוניברסיטאות היא יותר חברתית. עכשיו חוץ מזה אפשר לעשות את השיקום המקצועי דרך הביטוח הלאומי, ואז יש גם זכאות למימון הלימודים, החזר נסיעות או תשלום שכירות תלוי במרחק בין הבית לאוניברסיטה, כלומר אם גרים במרחק של מעל קילומטרים מסוימים אפשר לקבל גם החזר שכירות או החזר נסיעות, ואפשר גם לקבל שעות של חונכות שזה שיעורים פרטיים, שזה דרך עמותות שעובדות עם הביטוח לאומי. נגיד יש את עמותת עלה שהיא נותנת שיעורים פרטיים לסטודנטים, ואז בדרך כלל כאילו שולחים אליהם את המערכת שעות, את הסוג של השיעור, והם משיגים מורה פרטי. אז אני רוצה רגע לדייק שנייה את ההסבר שלי לגבי החבילת התאמות שקבלים על אוטיזם נניח באוניברסיטת תל אביב. בגדול כאילו יש כמה אוניברסיטאות שאני יודע עליהן שיש בהן תוכנית ייעודית לאוטיזם. מה שאני מכיר באוניברסיטת תל אביב זה שצריך לבוא עם אבחון, זה לא כמו הכרה ברווחה או במשרד הבריאות, כלומר לא צריך הכרה רשמית, פשוט צריך להביא אבחון אחד שמראה שיש אוטיזם, ואז בעצם הם מציגים כאילו רשימה של התאמות שיש אצלם, וצריך לבחור מתוך זה את מה שרלוונטי, שזה דברים כמו אפשרות לצאת לשירותים הרבה פעמים, נגיד בתוך מבחן, הערכת זמן, חונכות חברתית, כל מיני דברים כאלה. אבל כן חשוב לי להגיד שאם יש התאמה שיכולה מאוד מאוד לעזור לנו, אז כן חשוב כאילו לבקש אותה גם אם היא לא הוצגה בתור אופציה,
כי בגדול החוק זכויות הסטודנט לא אומר איזה התאמות צריך לתת לסטודנט שיש לו מגבלה. הרבה פעמים אפשר לתת התאמה שהיא מותאמת אישית לסטודנט. אז כן חשוב כאילו לא לחשוב שאם אין התאמה מסוימת שמוצגת בתור אופציה אז שהיא לא קיימת. אפשר הרבה פעמים להתייעץ עם סטודנטים אחרים, לראות מה התאמות שנותנים להם, לחשוב עם אנשי מקצוע שמלווים אותנו, מה התאמה שיכולה לעזור לנו, ולמצוא בעצם את ההתאמות שכן יעזרו לנו. האם האבחון כאילו צריך להיות לו איזשהו תוקף כלשהו, למשל נניח מה5 שנים האחרונות, או שפשוט כל האבחון שתופס ברווחה תופס גם שם? אז אם זה נגיד אבחון רשמי הוא לא צריך להיות, זה לא צריך להיות חדש, אבל אם זה אישור כאילו מפסיכיאטר או משהו כזה שהוא רואה אוטיזם, לא יודע איך להסביר את זה בדיוק, אז זה כן צריך להיות עדכני. נגיד אם יש עכשיו אבחון אחד, בדרך כלל צריך 2 אבחונים, אז אם יש רק אבחון אחד, אז פשוט להצמיד אליו עוד מסמך רפואי יותר עדכני שאומר שהאבחנה רלוונטית. עדכני, כמה זמן זה בערך? שנה, שנתיים או? אני הייתי אומר שבתוך השנה, חצי שנה האחרונות, זה מה שההיגיון שלי אומר. הבנתי. הם גם תמיד יכולים להגיד, ההבחנה הזאת ישנה מדי, תביא משהו יותר עדכני. הבעיה היא שלפעמים, כאילו זה במקרה שהבן אדם נחמד, לפעמים פשוט דוחים את הבקשה, ואז כאילו הסטודנט עושה reverse engineering, כדי לנסות להבין למה הבקשה נדחתה, ואז מגלים שזה פשוט היה כי המסמך לא היה עדכני. אז מומלץ מראש כאילו פשוט להביא משהו עדכני, ולא להסתמך על רצון טוב של מישהו. וחוץ מזה גם דיברנו על זה שאפשר לקבל שיקום מקצועי, נכון? כן. כתבתי מדריך ממש מפורט שפשוט אומר איך מוצאים שיקום מקצועי. זה גם משהו שאני פשוט ממליץ לעבור עליו בשלב המעשי של כאילו, אני יכול להסביר פה בעל פה, אבל אם אחר כך אתם תרצו להבין יותר אז פשוט אפשר להיכנס ללינק ופשוט לראות, ויש שם גם קישור שמפנה לאיך להגיש את התביעה אונליין וכל זה. אבל בגדול ברגע שיש כאילו יותר מ20% נכות, אמור להיות גם איזושהי זכאות לשיקום מקצועי, לא זכאות לתואר מלא, אלא פשוט זכאות אם יש 20% נכות אז הזכאות היא רק לשנה, אם יש יותר אז הרבה פעמים זה מצריך איזשהו אישור, אבל רוב הפעמים אנשים עם 40% נכות יקבלו פשוט מימון לתואר מלא. עוד משהו, אם אתם כאילו מתחילים את התהליך לשיקום מקצועי לפני שהתחלתם את התואר, אז ישלחו אתכם למכון אבחון, שזה ממש מתיש ולא נעים לפי מה שאני הבנתי, אני לא יודע, לא עשיתי את זה. אני עשיתי את האופציה השנייה, שזה קודם להירשם לתואר, לעבור סמסטר, לקבל ציונים טובים, ואז לעשות את התביעה לשיקום מקצועי, כי ברגע שהם רואים שיש ציונים טובים, אז הם מאשרים בלי אבחון. והם בכל מקרה מחזירים רטרואקטיבי עד כאילו חורה. אז הייתי אומר שזה מסלול עדיף אם אתם כבר יודעים שיש משהו שאתם טובים בו. אם אתם מתלבטים ואתם לא בטוחים מה אתם רוצים ללמוד, אז כן עדיף לעבור את האבחון, אבל מישהו שיודע מה הוא רוצה ללמוד ושהוא יהיה טוב בו, אז כדאי פשוט להתחיל. הבנתי שיש גם מלגות עם ביטוח לאומי. כאילו זה נחשב מלגה? אז זהו, יש כל מיני עורכי דין שמפרסמים את זה בתור מלגה של הביטוח לאומי. זה לא מלגה, זה קצבה. זה עוד סוג של קצבה. זה קצבת שיקום מקצועי. וזה פשוט מעטפת שנותנים למישהו עם מוגבלות שרוצה להשתלב בשוק העבודה, כי יותר משתלם מהביטוח הלאומי שאני בתור אדם נכה אהיה עם תואר ואוכל למצוא עבודה, מאשר שאני לא אמצא עבודה ואז הוא יצטרך לשלם לי יותר כסף. אז כאילו הביטוח הלאומי משקיע באנשים נכים להוציא תואר, כי יש פה איזושהי נקודת מוצא שיותר קל למצוא עבודה לאדם נכה לעבודה שמצריכה תואר אקדמי. כאילו אם אני לא יכול לעשות עבודה פיזית אז אני כן יכול לעבוד בתור פקיד ממשלתי וזה דורש תואר אקדמי. אז הרבה פעמים אנשים מגיעים כאילו זה ועדה עם פקידת שיקום, לא ועדה מלחיצה, זה ועדה שברוב המקרים מאשרת, אבל זה כן סוג של מיני ועדה. הרבה פעמים אנשים מגיעים לזה וכזה אני רוצה לממש את עצמי ולכן אני רוצה לעשות תואר, ואז לא מאשרים להם את זה, כי צריך להגיד מה אני רוצה לעשות עבודה שהיא עבודתית עם התואר שלי.
עכשיו, אני נגיד לומד תואר במדעי הרוח, אין בזה מקצוע, אז אני כן אמרתי שאני רוצה מתישהו לעבוד בשירות הממשלתי, שזה נכון, כאילו אני אוהב בירוקרטיה ואני אוהב לתכנן דברים, אז זה איך שאני הצגתי את זה. כמעט כל דבר שלומדים באוניברסיטה אפשר להציג איזושהי עבודה שאפשר לעבוד בה אחרי. אז כאילו גם אם אני בסוף לא אעבוד בשירות הממשלתי, יהיה לי הרבה יותר אפשרויות תעסוקתיות אחרי התואר, ונורא חשוב להם לשמוע שאני באמת רוצה לעשות משהו תעסוקתי. הבנתי. וזה לא רק מימון לתואר עצמו, זה גם שיעורים פרטיים, זה גם החזרי נסיעות או החזר שכירות, תלוי במרחק מהבית. נגיד אם מישהו גר בחיפה ולומד בתל אביב, אז זה יהיה החזר שכירות, אבל זה לפי מה שכתוב בתעודת זהות. אז מאוד חשוב שהכתובת בתעודת זהות, נגיד אם גרים רחוק מהאוניברסיטה, שהכתובת תהיה רחוקה מהאוניברסיטה, כדי שיהיה אפשר לראות שבאמת גרים רחוק. וזה הרבה כסף, פשוט. כן, כל סמסטר צריך לשלוח להם את הציונים, אם הם רואים שלא עוברים נגיד מלא קורסים, אז הם מבטלים את הזכאות הזאת. הם כן, לא מפחיד אותם שסטודנטים נכים חוזרים על קורסים, כן, זה לא מפתיע אותם. אבל אם זה עקבי, ונגיד אני כאילו, לא, היה לי סמסטרים שהייתי באשפוז ולא ניגשתי למבחנים, אבל בסמסטרים שאחר כך שכן ניגשתי, פתאום הם ראו שהציונים שלי הם 90, אז הם בדרך כלל אישרו ולא עשו לי בעיות. אבל כאילו, כן צריך לשים לב שכאילו יש עוד מישהו מבחוץ שכאילו מסתכל על הציונים, אז כאילו להשתדל לעבור כמה שיותר קורסים וכמה שיותר להיות על זה. וגם צריך לשים לב שהם דורשים שאני אשלם את הסכום בעצמי של השכר לימוד, ואז הם נותנים לי החזר. אז כאילו זה לא שהביטוח לאומי אוטומטית מעביר כסף לאוניברסיטה, זה בדרך כלל דורש ממני קודם לשלם את הכסף ואז לשלוח להם קבלה. הבנתי. יש עוד משהו להוסיף בנושא השכלה על תיכונית? קודם כל, אם מי שמקבל את השירותי תמיכה שלו דרך סל שיקום, אז יש חונכות אקדמית דרך סל שיקום, שזה חונכות שהיא ממש מישהו יושב איתי ל4 שעות בשבוע או מישהי, והם ממש עוברים איתי על החומר, על המשימות שאני צריך לעשות, דברים כאלה. אז מי שמקבל שירותי תמיכה מסל שיקום זה ממש טוב, זה הדבר היחיד שבזכותו אני לא פרשתי מהתואר, כאילו, ועמדתי בכל המטלות שלי ודברים כאלה. אני לא מכיר שיש משהו מקביל מהרווחה לצערי. עוד משהו שחשוב לדעת, אפשר לקבל השלמת בגרויות דרך סל שיקום גם, אז כאילו אם יש מישהו שנשר מהתיכון, היה באשפוזים בזמן התיכון, לא יודע, כל מיני דברים כאלה שלפעמים קורים כשהחיים קצת יותר מורכבים, אז אפשר להשלים, כאילו הם פשוט מממנים קורס להשלמת בגרויות, שזה ממש שווה. הביטוח לאומי גם יכול לשלם על שנה של מכינה, אבל מכינה אפשר להשלים את הלימודים רק באוניברסיטה שבה עושים את המכינה. נגיד אם אני עכשיו עשיתי מכינה באוניברסיטת בר אילן, אז אני אוכל ללמוד תואר רק או באוניברסיטת בר אילן או באוניברסיטת תל אביב, כי יש להם איזשהו הסכם. אבל אם נגיד עשיתי מכינה באוניברסיטה העברית, אז הרבה פעמים לא יקבלו את זה באוניברסיטת תל אביב, אז צריך לבדוק את זה מראש, כאילו אבל על זה הביטוח לאומי כן משלם. סטודנטים עם לקויות למידה, לקויות קריאה, כל מיני דברים כאלה, אז אפשר לקבל מנוי בחינם לספריית עלה, שזה לא אותו עלה שנותן שירותי תמיכה בלימודים, זה עלה אחרים, שהם בעצם, זה ספרייה ענקית שהם הקליטו מלא ספרים ומאמרים אקדמיים, וגם אפשר לשלוח להם מאמרים אקדמיים שהם מקליטים אותם ואז מעלים את זה לספרייה. אז כאילו, לא יודע, אם זה רלוונטי למישהו, יש גם היום תוכנות הקראה ממש טובות, אז אנשים שצריכים to fidget while להתעסק עם משהו תוך כדי שלומדים, אפשר להקשיב לרוב המאמרים האקדמיים. ובגדול הדרך הכי טובה לשרוד לימודים אקדמיים זה לא לעשות דברים כמו אנשים אחרים, אלא לחשוב מחוץ לקופסה, וכאילו זה הרבה פעמים מאפשר כאילו לשרוד את זה, כי זה מאוד קשה. אני ממליץ לאוטיסטים לפרוס את התואר, כאילו לעשות 4 שנים במקום 3 שנים מראש, כי שנת לימודים רגילה שהיא לא לפרוס, זה מאוד אינטנסיבי ומאוד מציף, ואם לא פורסים את התואר, אז לקחת בחשבון שהדבר היחיד שתוכלו לעשות בזמן הלימודים זה ללמוד, כאילו זה גומר
זה פשוט גומר את הכפיות. אני לא יודע, את כאילו בתואר? כאילו לא, אני לוקחת קורסים פה ושם. כי ראיתי בסרטון הקודם שדיברתם על רולנד בארטס. כן. כן, טוב, לא אני זכרתי. כאילו סטודנט אני סטודנט זכרתי מה לספרות, רציתי אז להגיד. הייתי כזה. תם החלק השני של השיחה עם אמיר. אם יש לכם שאלות שלא ענינו עליהן על תו נכה לרכב וזכויות בלימודים על תיכונים, מוזמנים להשאיר אותן בתגובות. בפרק הבא אנחנו הולכים לדבר על סיוע בשוק העבודה. אני אשים קישורים בתיאור לכל מה שדיברנו עליו, ונתראה בשבוע הבא.